אז ערב טוב לכולם, אני ממש נרגש לפתוח את הקורס הסוד של היהודים, השפעת הקבלה על המערב. הקורס שלנו מתקיים ככה כל יום שני בין 8 ל-9, פחות או יותר, תמיד הוא גולש ליותר. 20 מפגשים, היום זה המפגש הראשון, אז הרבה כאן באמת מכירים אותי מקורסים קודמים, אולי מדברים נוספים שעשיתי. היום אני גאה להגיד שאני עורך המגזין סגולה, מכירים אותה? כתב עת הזה, הרבה מכם מנויים עליו. באמת ממש כבוד גדול לעסוק בזה. כתבתי כמה ספרים על קבלה, על חסידות. אני מאוד מאוד אוהב קשרים בין קבלה לדיסציפלינות נוספות, כמו היסטוריה, ספרות, פסיכולוגיה, ומהדברים האלה באמת נדבר גם בקורס הזה. זהו, ההקלטות יישלחו לכל הרשומים היום או מחר. תמיד יהיה אפשר לשמוע פעם נוספת, או מי שפספס איזה מפגש תמיד יוכל להאזין. יש קבוצת וואטסאפ, בעיקר בשביל הקישור. שלחתי לכם גם במייל, מי שצריך את הקישור במייל אני אשלח לו, אין בעיה, אבל קישור הוא קבוע, לא כל פעם צריך לשאול מה הקישור, זה תמיד אותו קישור. ובוואטסאפ אפשר לשלוח אך ורק דברים שקשורים לקורס, אם יש למישהו איזושהי אסוציאציה, תמונה, מחשבה. תמיד נחמד להמשיך לחשוב על הדברים גם בין המפגשים, אז בשביל זה נועד. וזהו, שיהיה לנו לימוד מהנה. אז א', באמת מי שלא למד אצלי קודם ורוצה להשלים דברים, אפשר להיכנס לאתר שלי, יש שם כל מיני קורסים מן העבר, גם מבוא לקבלה ולחסידות וחלומות וכל מיני דברים נוספים. בקורס הזה לא נוכל להיכנס ממש לקבלה, יש כאן בקהל חבר'ה שלומדים כבר הרבה שנים ומכירים את הדברים. אנחנו לא ניכנס לממש כתבים קבליים, תמיד נלמד אותם אד הוק לדברים שאיתם ניפגש מתרבות המערב, אוקיי? אז זה לא בעצם קורס מבוא לקבלה, אם כי אני אהיה חייב פה לעשות להגיד כמה מילים על הקבלה לפני שניכנס היום למפגש של היום, קבלה נוצרית. אז בכל זאת נעשה איזשהו מבוא קצר, אבל בגדול אפשר להשלים את המבוא, וכדאי להשלים את המבוא ממקומות נוספים. אז בעצם הנושא שלנו שננסה לרוץ עליו השנה, זה נושא ענק, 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 ענק. אני ככה שנה או יותר קורא עליו, ולא חושב שגירדתי רבע ממנו. וזה השפעת הקבלה על המערב. שכשאנחנו מדברים על זה, אנחנו מדברים על כל מיני דברים, חלקם רציניים וחלקם לא רציניים. אוקיי? אז אני כמובן בחרתי בשביל הקורס הזה את הדברים הרציניים, ותכף אני אנסה להסביר מה הכוונה רציניים. הקורס ילווה במצגת, אני אשמח לשלוח את המקורות אחרי השיעור. לפעמים, אם אני ממש יספיק, אני גם יכול לשלוח את המקורות לפני השיעור. אוקיי? אז באמת מתוך הים הגדול הזה, שאף אחד אף פעם לא ריכז אותו למקום אחד, השפעת הקבלה על המערב, זאת אומרת, יש לנו המון מחקרים פזורים בהמון כתבי עת ברחבי העולם בשלל שפות. תודה היום לגוגל טרנסלייט, אני יכול להתגבר על שפות שאני לא יודע לקרוא אותן. אבל מעולם זה לא כונס למקום אחד, ואני מקווה שנצליח לעשות את זה כאן. אבל שוב, היה צריך לבחור ולברור מתוך שלל ההשפעות של הקבלה על העולם המערבי את הדברים המשמעותיים והדברים הרציניים. זאת אומרת, בשלב מאוד מוקדם, נדבר על זה בהמשך, הקבלה הפכה להיות קבלה, איזשהו שם, הייתי אומר, סקסי כזה, נוצץ, שאפשר להדביק עליו כל דבר, והרבה עשו את זה. הקבלה הפך להיות איזשהו משהו מאוד מאוד שקשור לשרלטנים. הם פחות מעניינים אותי, אנחנו לא כל כך ניכנס לזה. אבל מי שבכל זאת לקח מהקבלה רעיונות משמעותיים, או לפחות הבין את הקבלה בצורה כזאת, וזה השפיע בצורה דרמטית על המערב, אותו השתדלתי כן להכניס לקורס. אז נוצרים קבליים, היום נתחיל עם פיקו, ויש עוד רשימה די ארוכה, לא יודע אם נספיק את כולם. איג'ידיו, פוסטל, רויכלי, ניוטון, מאוד מאוד משמעותי, והמיסטיקנים הספרדיים. מי שהיה איתי בסיור לספרד, קצת דיברנו על תרזה מאבילה, ויש עוד כמובן מיסטיקנים, יהודים,
שבעצם בטח, זה נוצרו. מי שהמיקרופון שלו פתוח, שיסגור בדיוק. בבקשה. אה, ו, והשפיעו מאוד עמוקות על המיסטיקה הספרדית. בכלל לא הייתה מיסטיקה ספרדית, היה רק נצרות קתולית מאוד מאוד כבדה, ועל הנצרות הספרדית. אז זה בכל מה שקשור לנצרות ולקבלה. אבל הקבלה השפיעה גם על הפילוסופיה, אוקיי? כאן אני שוב אנסה לדקור את הנקודה שתהיה מובנת לשני הצדדים, גם מהצד הקבלי שלה, גם מהצד הפילוסופי, כי אנחנו מדברים פה על פילוסופים מאוד מאוד מורכבים, כמו לייבניץ, היידגר, ולטר בנימין וז'אק דרידה. כל אחד מהם קרא את הקבלה בצורה אחרת, כל אחד מהם יש לו הגות מורכבת בדרכו שלו. אנחנו ננסה לגעת כל אחד מה הוא בעצם ראה בקבלה ולמה יש לזה השפעות מאוד מאוד משמעותיות על המערב. בסופרים, בסרוונטס, כן, דון קישוט, יש שם כמה אנקדוטות ממש, שהייתי אומר, שלופות מתוך הזוהר. פרוסט, קפקא, שגרשום שלום אמר עליו שהוא אחרון המקובלים, ובורכס, אוקיי? בדתות, זה שוב, זה בין שרלטנות לבין משהו משמעותי. יש לנו את הבונים החופשיים שמאוד מאוד הושפעו מהקבלה הנוצרית. גם בסמלים, אבל שם שוב, לפעמים זה אימוץ כזה די רדוד. במורמונים, אוקיי, חסרה כאן עוד עבודת מחקר מאוד מאוד גדולה, אבל אנחנו יכולים להשפיע, וכולם בקשר לקבלה? כן, מה, כן. מה רחל? זו שאלה? לא, לא, זה בסדר, אני לא סגרתי את הרמקול, אז אני סליחה. אסגור לך. ואת האלכימאים. פסיכולוגים, נדבר על יונג, ויש לנו פה בקהל כמה יונגיאנים מאוד מאוד רציניים שיעזרו לנו בזה, והילמן, ביון ואייגן, אוקיי? ואולי יהיו עוד, תלוי כמה זמן יאפשר. ושוב, בניו אייג' לפחות בשיעור האחרון, אי אפשר להתעלם מזה, כן? אה, כן, מדונה לפני כמה שנים באה ומשתטחת על קבר הארי. מה מצאו בחוף המערבי בקבלה, אוקיי? מה השתלשלות, איך זה הגיע לשם, כן? מהרב אשלג, אני אנסה לתאר את הדרך הארוכה. ומה הם מצאו בזה? בכל זאת, סוף כל סוף הם מגיעים והם מרגישים שהקבלה משנה את חייהם. אבל מה בדיוק בקבלה? ומה בדיוק הקשר בין זה לבין קבלה? קבלה במובן האורגינלי, על כל זה ננסה לדבר באמת במפגשים האחרונים. אפשר להכניס כאן עוד הרבה נושאים אחרים, כמו אומנות, אבל אני לא מספיק מבין בדברים האלה בשביל ללמד. אה, וגם שירה, ויש עוד כל מיני היבטים, שוב, זה הכל על קצה המזלג. אז השאלות שנשאל כשנדקור כל הוגה והוגה, זה מה הקבלה, כן, שהדליק אותם, למה הם הכניסו את זה בכלל לסל המושגים שלהם, יכלו לנסח את הדברים גם בלי קבלה, מה הם מצאו שאין להם במקורות שלהם, כן, האם מדובר על אימוץ או דמיון שטחי, האם זה תואם את המקור, ומה היו ההשלכות ההיסטוריות של הדבר. עד כאן ככה הקדמה כללית, אם יש למישהו משאלות, שאלות, הבהרות, אני אשמח לענות, אבל זה בגדול האג'נדה של הקורס כולו. יש לי שאלה. כן, שמי אילן מור, אני חדש בקבוצה. בהמשך לדברים האחרונים שאמרת, השפעת הקבלה, איך השפיעה הקבלה על האנטישמיות? איך השפיעה הקבלה? למה אתה מניח שהייתה השפעה? אני מניח משום שהתלמוד והברית הישנה תמיד שימשו בידי האנטישמים להוכיח שהעם היהודי נידון לנדודים ולא יגיע כן. לארץ המובטחת מהמם. וכולי. אז בהקשר הזה, מה התפקיד של הקבלה? דווקא זה, הקבלה היא השלב השלישי בניסיון של ההוכחה של הנוצרים את אמיתות הנצרות. כן, בהתחלה הוכיחו את זה על פי הברית החדשה, הברית הישנה. כן, הנה עלמה יולדת בן וכולי וכולי, אין סוף פסוקים. השלב השני, איפשהו במאה ה-12, מתחילים להוכיח את אמיתות הנצרות על פי מדרשי חז"ל,
אוקיי? כמובן, תמיד זה בתיווך של מאמרים, כי אף אחד לא יודע לקרוא בתלמוד. השלב השלישי שעליו נדבר היום, הוא מתחיל עם אבנר מבורגוס, אבל הרבה יותר משמעותי פה אצל פיקו, שנדבר עליו היום, וזה להוכיח את אמיתות הנצרות מתוך הקבלה. אבל בעוד שנגיד התלמוד הרבה פעמים היה הוכחה לטיפשותם של היהודים, הקבלה אף פעם לא הייתה הוכחה לטיפשותם של היהודים. זאת אומרת, אני לא מכיר שימוש של אנטישמים בקבלה, אוקיי? אני לא מכיר, זה לא אומר שאין, אבל אני לא מכיר. אוקיי. אוקיי, עוד שאלות? אוקיי. אז זהו, אז זה ככה האג'נדה של הקורס כולו. עכשיו אנחנו נקדיש כמה דקות בכלל תיאור כללי מה זה קבלה, אוקיי? הקבלה היא תורת הסוד היהודית. השאלה היא מתי היא צמחה, מתי היא הופיעה על פני השטח, זה כל מיני שאלות מאוד מורכבות. אבל בגדול אנחנו מכנים את המקובל הראשון שכתב ספר קבלי, רבי יצחק סגי נאור. הוא בנו של הרייבד, הראב"ד בעל ההשגות, מי שכתב השגות על הרמב"ם במאה ה-12 בפרובנס, אוקיי? פרובנס, דרום צרפת. תלמיד חכם מאוד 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 גדול. הבן שלו כנראה היה עיוור, רבי יצחק העיוור. הוא כתב ספר פירוש על ספר יצירה. ספר יצירה, המקובלים קוראים לו ספר הקבלה הראשון, אבל החוקרים לא רואים בו ספר קבלה. הוא ספר פיתגוראי יותר, שמתייחס לבריאת העולם באותיות, בכל מיני צורות וצירופי אותיות מאוד מאוד מורכבות. כל כמה שנים יוצא מחקר חדש על ספר יצירה, שמנסה לשייך אותו לעולם מושגים חדש. אם זה של היוונים, ואם זה של ההודים, ואם זה של היוונים האחרים, ואם זה אסטרולוגיה, ואם זה מגיה, ואם זה יצירת גולם, באמת, ספר מאוד מאוד חידתי. הקדשנו לו פעם מחצית מקורס, מאוד מאוד פואטי, מאוד מאוד יפה, אבל אנחנו לא קוראים לו קבלי, כי הוא לא עוסק בעשר הספירות. כלומר, הוא נותן לנו את המושג עשר ספירות, אבל לא עשר ספירות במובן הקבלי, כתר, חוכמה, בינה וכולי. אבל רבי יצחק סגי נאור כותב פירוש על ספר קבלה, על ספר יצירה, שבו הוא מכניס את המושגים החדשים של עשר הספירות, שעוד רגע אני אגיד מה הם. ומשפט מאוד מאוד משמעותי, שכבר שולם מצטט אותו, גרשום שלום, שהוא די נותן לנו קצת הרגשה מה היה חסר בעולם האינטלקטואלי היהודי, שפתאום התחילו לצייר את האל בצורה חדשה. אז בסוף משנה א' של ספר יצירה, כותב רבי יצחק סגי נאור ככה: והחוכמה היא השורש, הוא עבר מהתבוננות אחת להתבוננות שנייה, באמת זה טקסט מאוד מאוד מורכב ומעמיק ועמוס, אבל הוא אומר שכשאתה מגיע לחוכמה, נפתחות לך הוויות פנימיות ודקות, שלהם הוא יקרא ספירות בהמשך, אוקיי? והוא אומר, אין בריאה יכולה להתבונן, אלא היונק ממנה, שהיא דרך התבוננותו, דרך יניקתו, ולא דרך ידיעה. רבי יצחק פה נותן מושג חדש שאנחנו לא מכירים, שיש התבוננות דרך ידיעה, ויש התבוננות דרך יניקה. אז המקובל יונק, אוקיי? המקובל יונק והוא לא יודע. מה ההבדל בין לינוק לבין לדעת? כן? היניקה, כן, היא פעולה חווייתית. אני חושב שגורדון, כשהמציא את המילה חוויה, אם הוא היה מכיר את המושג הזה, הוא היה אולי מוותר על המושג חוויה. אם כי הוא משתמש המון המון ביניקה בכתבים שלו, אתה יונק את הטבע האינסופי וכולי וכולי. יניקה זה כשכל כולך בתוך הדבר. אנחנו מדברים בדיוק בתקופה שמורה נבוכים מתורגם על ידי הטיבונים, כן, הטיבונים בורחים מאנדלוס, המוסלמים, כן, אל-מווחדון, כובש את דרום ספרד, היהודים בורחים משם, הרמב"ם לפני זה עוד בורח לתוך מרוקו, כנראה מתאסלם כלפי חוץ,
והטיבונים בורחים צפונה יחד עם הקמחיים. ושם מתורגם מורה נבוכים, ולמעשה החוכמה השכלתנית של אבן רושד ואחרים בעצם מפורסמת שמה, וההשגה האלוהית היא אך ורק על ידי השכל. ואל מול זה, עם כל התופעות הנלוות ליהדות מאוד מאוד שכלתנית, שבדרך כלל עד היום, אתם יכולים לראות את זה, ככל שאתה יותר שכלתן, ככה אתה שומר פחות מצוות. כאילו, כן, היהדות הדתית, כן, בוא נגיד הארטמנית, כן, ההלכה זה פחות הדבר החשוב. וככל שאתה יותר חווייתי, יותר, אני יודע, בימינו היינו אומר ברסלבר, אז ההלכה יותר משמעותית. אז גם שם השכלתנות הביאה יחד איתה כנראה דעיכה באדיקות ושמירת הלכה ונשים וכל מיני דברים כאלה. והיה צורך להעלות מן הסמוי אל הגלוי תורה אחרת, תורה הרבה יותר חווייתית, אוקיי? או במילים של רבי יצחק שגיא נאור, תורה יניקתית, שהיא קשורה לכל מיני סוגים של מיסטיקה, גם העפלה, עליית נשמה, אבל גם באמת התבוננויות וכניסה לעולם או לעולמות, בוא נגיד מצבי תודעה אחרים, ככה קוראים לזה היום, אוקיי? בעוד שלשכלתן אין צורך לעבור למצב תודעה אחר, המקובל מעודד מצבי תודעה אלטרנטיביים בשביל להכיר את האל בקרבה הרבה יותר גדולה. זה היבט אחד של הקבלה, ההיבט החווייתי. ומעבר לזה נציין עוד 5 היבטים. המקובל מתחיל לתאר את האלוהים לא כאחדות אחת, כמו שהרמב"ם מתאר, כן? כמו איזה משהו נמצא ראשון, כן? מצוי ראשון. איזה דבר מנוכר זה לקרוא לאלוהים מצוי ראשון? כן? אבל המקובלים אומרים, נכון, יש לנו את האינסוף שאני לא יכול להבין אותו בכלל, אבל הוא האציל מתוכו איזשהו, אה, הייתי אומר, אלוהות ביניים כזאתי, שמורכבת מ10 ספירות שהן כולן מאוחדות לאחד. אז אנחנו מדברים על אחדות דינמית של דבר אחד, כן? כמו שגוף האדם הוא אחד, למרות שיש לנו הרבה חלקים. אז ככה האלוהות, יש לה 10 כוחות. איך הגיעו ל10? בדרך כלל אנחנו מדברים ביהדות על 13, נכון? 13 מידות. המון המון שאלות, המחקר כל הזמן מתעסק בזה, אני לא אכנס לזה עכשיו. בכל מקרה, אז ה10 האלה זה כתר, חוכמה, בינה, דעת, תלוי איך סופרים, חסד, גבורה, תפארת, נצח הוד, יסוד, ובסוף יש ספירה נקבית, אוקיי? יש גם נקבי למעלה, אבל הספירה העיקרית החשובה לצורך העניין זה השכינה. ופה אנחנו מדברים על עוד היבט היסטורי מאוד משמעותי. גם בסיור האחרון שעשיתי עכשיו בצרפת וגרמניה, עברנו מהמון כנסיות, וכולם אתה רואה סינגוגה ואקלסיה. כולם מכירים את שני הפסלים האלה? יש את אקלסיה שהיא המייצגת את הכנסייה, אישה גאה עומדת עם שרביט, החזה שלה נפוח, היא כולה מבסוטה מעצמה, היא האקלסיה, היא מי שכוללת, ויש את הסינגוגה שהיא הבית כנסת, והיא אישה שבורת מטה עם לוחות הברית שבורים, הכתר שלה למטה, או במקומות אחרים יש לה נחש על הראש, והיא הרבה פעמים עיוורת ולא רואה. הן זה והן זו, שניהם זה נשים. אנחנו מדברים פה על המאה ה-11-12, שמעמד הנשים באירופה עולה. נשים זוכות למעמד רוחני בפני עצמן. הן יכולות להיות פתאום נזירות, אוקיי? להתעסק בכתבי הדת בלא תיווך גברים. ובכלל, עוסקות יותר במסחר, ואנחנו רואים שינוי מאוד עמוק במעמד האישה באירופה. המקבילה של זה בכנסייה, זה בעצם תוספת של כנסיות לשם מריה. ואל המשולש פתאום מצטרפת רגל רביעית, כן? השילוש הקדוש פתאום יש רגל רביעית, וזאת מריה, שגם אליה אפשר להתפלל, והיא אימא הגדולה שעוטפת אותנו, מחבקת אותנו.
אז במקביל לזה, זה שוב, זה כבר פרשנות שלי או פרשנות של חוקרים, אנחנו מדברים על הופעת השכינה, אלוהות נשית, לא רק ששוכנת איתנו במובן המטאפורי, אלא שוכנת איתנו ממש, האלוהות הקרובה אל האדם. החוויה הדתית, בוא נגיד ככה. החוויה הדתית העוטפת, החוויה הדתית המוכרת, לא המיסטריום טורמנדום, לא המיסטרון הנורא, לא החוויה הדתית המפחידה, אלא החוויה הדתית הקרובה. השכינה הזאת היא ירדה לגלות. מאיזושהי סיבה, לא ניכנס לכל זה, אבל כבר רבי יצחק סגי נאור מדבר על גלות, על שם ה', על הה' של שם י' ה' ו' ה', של שם האלוהים, הה' גולה מן העולם, כן, גולה מן עולם הספירות, מהעולם האלוהי, והיא בעצם מנותקת. מה שקורה זה שיכולה להיות רוחניות שלא קשורה לאלוהים, לבורא עולם. אתה יכול להיות מאוד מאוד רוחני, לעשות מעגל שירה, להתפלל. יכולה להיות רוחניות מנותקת מן האלוהות, מבורא עולם. אתה יכול להיות אה, רוחני בכל מיני מובנים, בשבטים באפריקה או בדרום אמריקה, או אפילו בכנסייה באיזשהו מובן. יכולה להיות רוחניות מנותקת מן האלוהות. וזו גלות השכינה, אוקיי? זה הסיבה שהעולם שלנו הוא שבור. ובני ישראל גולים. כלומר, יש כאן הקבלה בין המצב ההיסטורי שלנו בספרד, פרובנס, בכל העולם, לבין מצב האלוהות, גם היא שבורה. ומה שהיהודי צריך לעשות זה בעצם להתחבר אל השכינה ולזווג אותה בצורה חווייתית, איזשהו מה שאנחנו קוראים הנישואים הקדושים, לזווג אותה עם אלוהות גבוהה יותר. לחבר את האלוהות החווייתית, הייתי אומר, לאלוהות היותר נסתרת. אוקיי? זה לייחד שם ה' בו' ה'. קודשא בריחו ושכינתה. אוקיי? על הניתוק של השכינה אנחנו קמים בחצות, בוכים, ובעצם כל הפעולת המצוות היא חיבור בין הדברים. כלומר, פתאום יש לי משמעות מאוד מאוד עמוקה להנחת תפילין, או לשמירת השבת, או לכל דבר אחר. אני בעצם מסייע לחבר בין החוויה הדתית השכינתית, הייתי אומר, לחוויה דתית גבוהה יותר ועמוקה יותר, אוקיי? אני לא אאריך בזה, זה נושא מאוד מאוד עמוק ומאוד מאוד מורכב, אבל בזה אני בעצם מחזיר את השפע לעולם, אני מסייע לאלוהים. אני לא מקבל רק מצוות, זה לא commandments, אלא אני מצווה, מלשון צוותא, אני חלק מאלוהים בתיקון העולם השבור. אני חלק מאלוהים בתיקון העולם השבור, זו הנקודה העמוקה. וככל שאני מקיים את המצוות בכוונה עמוקה יותר, לא כמצוות, אז בעצם אז השפע יכול להמשיך לזרום מהכתר עד לספירות כלומר, אני מחבר את העולם למקום הנכון שלו, לנקודות השפע הנכונות שלו, יהיה גשם בעיתו, אישה לא תפיל פרי רחמה, עם ישראל יחזור לארצו וכולי וכולי. כלומר, המקובל רואה את עצמו כמסייע לאלוהים, לא כממלא פקודות, אלא כשותף ממש בתחזוק העולם. זו נקודה מאוד מאוד חשובה, אוקיי? בישיבת וולוז'ין לא נטשו את בית המדרש, כי הלימוד תורה כל הזמן, כן, מזרים שפע. ביום כיפור, במוצאי יום כיפור, הולכים כולם לאכול, נשאר מישהו בבית המדרש ללמוד, שלא יהיה, כן, אש התמיד לא תכבה. זה התודעה. התודעה שאנחנו מחזיקים את העולם על ידי קיום המצוות, אנחנו מזרימים שפע לעולם הזה. אני חושב שבזה פחות או יותר תיארתי, עשיתי איזשהו מבוא לא חוקי בעליל של 10 דקות על מה העקרונות הקבליים. אם יש למישהו משהו להוסיף, משהו ששכחתי, משהו חשוב לומר, זה המקום. מבחינת הספרות הקבלית, אז יש לי את הפירוש של רבי יצחק סגי נאור, באמת הספר הראשון, אחר כך תלמידים שלו, רבי יזרעאל מגירון, הרמב"ן, כותב פירוש על התורה, מגלה שם קצת סודות, אחר כך מופיע בסוף המאה ה-13 החיבור הכי משמעותי של הקבלה, הוא ספר הזוהר, אוקיי? איך הוא הופיע וכל הדברים האלה, לא נדבר על זה עכשיו, אבל בעצם זה ספר
רנסנסי. מה הכוונה רנסנסי? הוא מדבר על דמויות קדומות, על רבי שמעון בר יוחאי, ועל רבי אבא, ורבי חייא, ועוד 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 דמויות. כלומר, פתאום הקבלה מקבלת איזשהו קונטקסט חז"לי כזה בארמית, ארמית קסומה כזאת, ובעצם הספר הזה כובש בהדרגה את כל השוק היהודי, והופך להיות הספר הכי חשוב, כי למעשה אנחנו מגלים שהקבלה היא מאוד מאוד קדומה, מהמאה ה-12 כבר, מהמאה השנייה, סליחה, עם רשב"י וחבריו. אז זהו, אחר כך יש עוד כמה ספרי קבלה, מערכת האלוהות ועוד ועוד, ותכף נגיע אל הרנסאנס של פיקו דה מרילנדולה. ועכשיו, אם יש למישהו הערות או שאלות, זה הזמן, ואם לא, נגיע אל הרנסאנס. כן, מיכאל. כן, רציתי להגיד שהמקובלים בוודאי לא ערערו על תפיסת האלוהות המסורתית, אבל החידוש הגדול היה שאלוהי המקובלים רצה משום מה להתגלות בעולם, וזה הדבר שקושר את האספקטים השונים. השכינה היא התגלותו של אלוהים בעולם. כן. שכינתו של אלוהים בעולם היא השכינה. כן, אבל המקובלים בעצם מתחילים להמשיג את זה. מה זה השכינה הנמוכה, מה זה חסד ותפארת, כאילו יש מגוון התגלויות של האל, נכון? ומה מערכת היחסים ביניהם. והיא עולה והיא יורדת וקורים כל מיני דברים. כן, יש כבר דרמות שלמות באלוהות. כן, תודה. עוד הערות, שאלות? אוקיי, אז כולנו מקובלים כבר? מקובל עליכם הכל? כן? אין בעיה. יופי, נהדר. אז עכשיו אנחנו בעצם מתחילים את הלימוד שלנו עם פיקו דלה מרינדולה, כן? הייתי אומר, המנסח הגדול של התפיסה ההומניסטית, הרנסנסית, הנאום שלו על גדלות האדם, גדולת האדם, נשגבות האדם, כן? דיגניטי, זה באנגלית, אפשר לתרגם את זה בכל מיני צורות, אבל אני חושב שהתרגום הכי נכון זה הנשגבות של האדם, זה בעצם הזה, והוא בעצם מעמיד את האדם. כשאנחנו עד היום אומרים wish renaissance, כן? הכוונה לאיך שפיקו תיאר את זה. ופה אנחנו מדברים על שינוי דרמטי בתולדות אירופה, אוקיי? הרנסאנס האיטלקי, בחצרות של פירנצה וקצת ברומא, במאה ה-15 הייתה לזה השפעה מאוד מאוד משמעותית על תולדות אירופה. אחר כך אנחנו מדברים גם על הרנסאנס הצרפתי והרנסאנס הספרדי, ולמעשה אנחנו מדברים, שוב, איך שגם אנשי הרנסאנס אומרים את זה בעצמם, על סיומם של ה-Dark Ages, ימי הביניים, Middle Ages, ובעצם אנחנו מתחילים כבר Age חדש, העת החדשה. היום אנחנו נקרא לזה העת החדשה המוקדמת, כי אחר כך למאה ה-17 אנחנו נקרא העת החדשה המאוחרת, וכולי וכולי. אבל הם ללא ספק ראו את עצמם מתחילים עידן חדש, יוצאים מאפלת ימי הביניים, אוקיי? בהדרגה כמובן, ומתחילים להיות אנשים כמו שהיה, רנסאנס חדש, חזרה לימי התפארת. תחשבו על אנשי הרנסאנס, תחשבו על עצמכם מטיילים ברומא, רואים את הקולוסיאום. אומרים, וואו, מה זה המבנה העצום הזה? בכלל איך ידעו לבנות כאלה דברים? אנחנו לא יודעים לבנות כאלה דברים. זאת אומרת, הם ראו את אנשי העבר כבאמת ענקים, ובאמת היו שם כמה אנשים ענקים, והודות לכל הנזירים ששמרו על התרגומים, כמו שיש פה בציור הזה, מי שמכיר את הספר שם הוורד, או את הסרט שם הוורד, של אומברטו אקו, יש שם באמת תיאור מאוד מאוד יפה של הנזירים שמעתיקים ומעתיקים ספרים גם בלי להבין שום דבר ממה שהם מעתיקים. אבל אנשי הרנסאנס בעצם אומרים, החוכמה נמצאת בימי עבר, אוקיי? כדאי שאנחנו נלמד אותה, כדאי שנתחיל להבין באמת מה כתוב בספרים האלה בלטינית, אולי גם ביוונית, ולא רק, גם אצל החוכמה של המצרים, ובין כל החוכמות העתיקות, גם את הקבלה, שאותה פיקו ראה כחוכמה מאוד מאוד עתיקה של משה,
ואם לא משה אז אברהם, ואם לא אברהם אז אדם הראשון. זאת אומרת, הוא ראה בקבלה, עוד מעט נדבר על זה קצת יותר, כחוכמה עתיקה ביותר, ובעצם העמוקה מכולם, אוקיי? הוא השווה אותה להרמטיזם, לחוכמה, כן, למיתוסים המצריים של הרמטיוס, אבל הגולד, כאילו הגולדן, הכתר הזהב, זה הקבלה, ללא ספק החוכמה העתיקה ביותר. בכל מקרה, קצת קפצתי, אז הרנסאנס חוזרים על כתבי העבר של הרופאים הגדולים ושל האדריכלים הגדולים ושל הפילוסופים הגדולים, הרטוריקה של אריסטו והמטאפיזיקה שלו והפיזיקה שלו ואפלטון ונאו-אפלטון וכל מה שאתם רוצים. גבי פה אולי יוכל להוסיף לנו עוד כמה דברים חשובים על הרנסאנס שלא אמרתי. אבל אנחנו כאן בשביל להתמקד באחד הדוברים הכי מעניינים והכי חשובים שלה, כן, ג'ובאני פיקו, מהעיר מירנדולה, שהיא סמוכה לפדובה, והוא בחור מאוד מאוד צעיר, מאוד מאוד חצוף. כבר בגיל 23 הוא מודיע לאנשי רומא, לכל המלומדים, 23 הוא היה, שהוא מתכוון להגיע ולהציג 900 תזות, 900 תזות, כלומר כל תזה היא משפט בין כמה מילים, כאילו כמה שורות, בוא נגיד כל תזה, 900 טיעונים שבאים לאחד את כל הידע הקיים ולהוכיח כמובן את אמיתת הנצרות, אבל על בסיס פרדיגמה חדשה לגמרי, אוקיי? אם הנצרות עד אז אחוזה בכתבי הקודש בברית החדשה, בדוקטרינות שלה, בעיקרי האמונה שחייבים להחזיק בהם, ובסקרמנטים, שהאם אתה לא עושה את הסקרמנטים, לא יהיה לך את גאולת הנפש, ואתה חותם מעצם היותך, ואתה לא יכול לעשות שום דבר ללא חסד האל, וכולי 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 וכולי. פיקו לא בא למרוד בכנסייה, ולא בא למרוד בנצרות, זה המסגרת החשיבה שכולם מסכימים עליה, אבל הוא בא להעמיד את הנצרות על מסגרת חשיבה אחרת לגמרי, על בסיס כל החוכמות העתיקות, זה הפוך לגמרי מה שחושבים. ולא רק זה, אלא גם על בסיס תורת הסוד של היהודים. היהודים? מי זה היהודים? למה צריך להתייחס בכלל לשטויות שהם אומרים? אבל ליהודים יש תורת סוד שהם לא גילו לנו עד עכשיו, ופה יש כמה נקודות מאוד מאוד עמוקות מבחינתו. הוא מזמין תרגומים של הקבלה, ויש בידינו את כל התרגומים שהוא הזמין. אפשר לדבר על זה עוד הרבה, איזה ספרים תורגמו לו ואיזה לא, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי. המתרגם היה מאוד מאוד חכם, רגע, אני אקפוץ רגע קצת, אה, והוא בעצם החדיר אל תוך התרגום, טוב, נגיע לזה בהמשך, הוא החדיר לתוך התרגום כבר קצת רמזים נוצריים, כדי שפיקו יתלהב והזמין ממנו עוד תרגומים. כלומר, המתרגם הוא חלק מהסצנה, המתרגם הוא כמובן יהודי מומר, פלביוס מיטרדוס, זה השם הנוצרי שלו, אני פשוט ברח לי השם היהודי שלו, אבל פלביוס מיטרדוס, אם מישהו יכול לבדוק כבר בוויקיפדיה, אולי יגיד את השם היהודי שלו, איך קראו לו בבית הכנסת, לעלות לתורה. כשהוא מתרגם הוא מכניס לפיקו כבר כל מיני אלמנטים נוצריים כדי שהוא יתלהב, כדי שהוא יזמין ממנו עוד תרגומים, כלומר הוא מייצר לעצמו את העבודה תוך כדי. ואז פיקו אומר לעצמו, א' כל יש כאן חוכמה אדירה, ועוד רגע נדבר איך הוא משלב את זה בתוך התזות שלו. ב', בואנה, היהודים הם נוצרים שלא מודעים לנוצריותם. הקבלה מוכיחה את הנצרות, ככה הוא יגיד באחד מהתזות שלו, יותר מכל תורה קדומה אחרת. עכשיו ההאשמה הזאת, אגב, כבר יהודים אמרו אותה. רבי אברהם אבולעפיה כבר אמר שהמקובלים יותר גרועים מהנוצרים, כי הנוצרים מדברים רק על שילוש, והמקובלים מדברים על מה? על עשר.
או, אז זה יותר גרועים מהמקובלים. זאת אומרת, כשאתה מתחיל בעניין הזה של אלוהות מורכבת מעשר כוחות, אז לא רחוק מזה להגיע לשילוש. והקבלה מדברת על שמות אל שונים, נכון? אהיה, י' כ' ו' כ', שדי, אדוני, כל אחד זה כוח אחר, הוא גם יחגוג על זה. ובכלל, השם ישוע, אפשר גם איתו, הוא מאוד מאוד קשור לשם האל, כן? בכל מיני צורות. אז פיקו, שהיה גאון ללא ספק, לומד את הטכניקות הקבליות של חילופי אותיות וכל זה, ואומר, אני אוכיח לכם מתוך הטכניקות שלכם את אמיתות הנצרות. אוקיי, עד כאן דבר אחד. הנצרות מאוד מאוד חשובה, הקבלה מאוד מאוד חשובה להוכחת הנצרות. אבל זה לא הדבר המעניין וזה גם לא הדבר המרכזי, אוקיי? הדבר המרכזי זה מה שאנחנו נתמקד בו היום. אז פיקו מגיע לרומא, כמו שאמרתי, בן 23. החבר'ה ובראשם האפיפיור לא כל כך אוהבים את הנאום הזה. סליחה, לא את הנאום, את התזות. 72 תזות מתוך זה עוסקות באופן שבו הוא מבין את הקבלה, ו-72 כמובן זה לא מספר מקרי. כל מקובל בן יומו יודע ש-72 זה שם עין בית, וזה גימטריה של שם י' כ' ו' ה' במילוי, וזה גימטריה חסד, וכולי וכולי. ואתם רואים שהוא כבר לוקח את המספרים הקבליים ומכניס את זה לתוך האופן שבו הוא מרצה על הקבלה. הם לא אוהבים את זה בכלל, הם לא אוהבים את זה מכל מיני סיבות, אבל אחת הסיבות המרכזיות זה מה אתה שולף לי את הקבלה. אנחנו עסוקים בלהשפיל את היהודים. אתה עכשיו אומר שיש להם תורת סוד, אוקיי? שהיא מוכיחה על אמיתות הנצרות. מי צריך אותם בכלל? אתה בעצם נותן להם כוח סגולי מאוד מאוד גדול. עכשיו, הכוח הסגולי הוא גם בהוכחת הנצרות וגם במקום שהוא ישים את הקבלה. הוא ישים את הקבלה כפסגת כל המדעים. המדע האחרון שאתה יודע אחרי שאתה זוכה לנשיקת האל, לחוויה המיסטית המוחלטת, שעליה נדבר בפעם הבאה, על הנשיקה, מה שאנחנו קוראים נשיקה אפלטונית. אז, אז מעבר לה יש את הקבלה. זאת אומרת, במקום הכי גבוה. בקיצור, לא יעלה על הדעת, האפיפיור גוזר אותו למאסר, הוא בורח, תקופה מסוימת הוא עושה בצרפת, אחר כך משפחת מדיצ'י, שאתם מכירים אותה מתולדות הרנסאנס, פורסת עליו את חסותה. למזלנו הרב, אותו אפיפיור מת, כן? ובמקומו עולה אפיפיור דווקא מאוד מאוד מאוד, שאוזנו מאוד מאוד קרויה לרעיונות קבליים, וזה יהיה המפנה הגדול בתולדות הקבלה באירופה, שהאפיפיור מקבל את העניין הזה שהקבלה היא חוכמה אמיתית ומאוד מאוד חשובה לנו, אוקיי? אבל על זה גם נדבר במפגשים הבאים, כי זה יהיה קשור לא רק לפיקו, אלא לרויכלין ולאחרים, אוקיי? אוקיי. אז הנאום, התזות קצת נדחות, במקום זה הוא מפרסם את הנאום שלו, כן? הנאום על נשגבות האדם. שהוא בא בעצם קצת לרכך את הרוחות, ולהגיד את מה שיש לו, לא ב-900 תזות, שאני לא יודע כמה שעות לוקח להגיד אותם, אלא בנאום סביר באורכו. אפשר לדבר הרבה על הנאום הזה, אני לא אכנס לזה, הוא עומד בכל כללי הרטוריקה של אריסטו, יש כאן הרבה הרבה דברים חשובים. אבל מה שחשוב לענייננו זה שהנאום הזה הוא מאוד מאוד, הוא נחשב למניפסט אולי הכי משמעותי של הרנסאנס, שאומר את האדם הוא יצור חופשי, הוא לא תלוי בחסד האל, הוא לא יצור מסכן כמו שהכנסייה מציגה אותו, הוא בורא את עצמו, אין לו מקום קבוע, הוא יכול לטייל בכל העולמות, או לרדת למקום הכי נמוך. כן, אם אריסטו שם כל דבר במחלקה הקבועה שלו, ואין יכולת לזוז, כן, אה, אה, פיקו מחריג את האדם ואומר האדם יכול להגיע עד למלאך ועד לסרפים, הוא אומר את המילה סרפים, כן? או עד לקרובים, כן? קרובים, שוב בעברית,
או עד לאלוהות עצמה, או עד למעבר לה. מה זה מעבר לאלוהות? טוב, אתם כבר יודעים, נכון? אני יכול להיות עם השכינה, אני יכול להיות עם ספירת תפארת, אני יכול להיות גם בכתר, נכון? אז גם לאלוהות יש כל מיני דרגות. אז או אני יכול לרדת למטה לעולם השדים לעולמות מה שנקרא המאגיה השחורה, כל העולמות הטמאים שמתחת לעולם הזה, אוקיי? זה כמובן אמירה פרובוקטיבית ביותר, כי אה, תפיסת העולם הנוצרית היא של האדם כיצור מסכן ותלוי בחסד האל ותלוי בחסדו של ישו. בנאום על כבוד האדם ישו לא נזכר או כמעט ולא נזכר. בוא נגיד ככה, אני לא זוכר שהוא הזכיר אותו. זה מאוד מאוד משמעותי, כן? מה זה להיות נוצרי בלי ישו? כן. אמ, ו, ואנחנו מגיעים כאן גם לעניין הזה של הקבלה, אבל אני אדבר על זה אולי במפגש הבא. זאת אומרת, הקבלה היא הנציגה של המאגיה הלבנה, של הכוחות, של השליטה החיובית בכוחות, ההשפעה החיובית על העולם, שזה מזכיר את מה שדיברנו קודם על התיאורגיה. זאת אומרת, מי ששולט בשמות האל, מתוך קדושה וטהרה, ועבר את החוויה המיסטית והכל, והזדכך, בשביל זה הוא נועד, להביא ברכה, לברך את כולנו, לחבר את כולנו אל הכוחות האלוהים ממש. וזה סוד האלוהות, וזה סוד הקבלה, וזה רק על ידי שמות העברית. אתה לא יכול לשלוט בכוחות האלוהות מבלי לדעת עברית. זה דבר מטורף. עברית? אני צריך ללמוד את השפה של היהודים המושפלים האלה? תחשבו מה זה. כן. ואת זה הוא נואם מול האפיפיור, כאילו, זה צריך להיות חוצפן בצורה בלתי רגילה. בגלל זה אני אוהב אותו. הוא באמת חוצפן מאוד מאוד גדול. אז המקובלים האלה, או הנוצרים המקובלים האלה, יהיו פריקים של עברית. פיקו ידע עברית, לא מספיק בשביל לקרוא במקור, אבל אחרים, שנדבר עליהם במפגשים הבאים, שלטו בעברית, רויכלין, שלט בעברית בצורה בלתי רגילה, וגם אחרים. אה, כאן בעצם אנחנו מתחילים את ההיבראיסטים וכל אני רוצה רק להוסיף, רועי, שזה כנראה המשיך להתקיים כמסורת שאנשי דת למדו עברית. הסבא של יונג, שהוא היה בעצמו כומר, הוא ידע עברית. מעניין. כן. כן, מעניין מאוד, נכון, נכון, מאוד מעניין. רויכלין יגיד שאי אפשר להיות דתי בלי לדעת עברית, כך הוא יגיד. אי אפשר להיות דתי. הוא גרמני בכלל, כן? אני אקדים טיפה את המאוחר, כי רק אמרת, בסיור האחרון שהדרכתי בגרמניה וצרפת, אנחנו נכנסים לאיזה כנסייה, אני לא זוכר באיזה עיר כרגע. בכל מקרה, הכומר מתלהב כזה לראות אותנו, וישר הוא מצביע לנו למעלה על הוויטראז'ים, שם הוויה בעברית, יהודה ו"ו בעברית, כנסייה קתולית. זאת אומרת, העניין הזה של להכניס את העברית ואותיות העברית לתוך האומנות הנוצרית, לתוך ההוויה הרוחנית הנוצרית, כן? הוא מתחיל בעצם פה, בסדר? אבל נדבר על זה עוד בהמשך, אוקיי? רועי, רציתי להעיר, אתה מדבר על השפעה, ויכול להיות שאתה, למשל השאלה האם פיקו דה מירנדולה היה זקוק לקבלה בשביל הרעיונות שלו, או שאת הרעיונות שלו הוא שאב מתוך נפשו, והוא מצא הקבלה לקבלה. המחקרים תמיד יחפשו מי השפיע על מי, אבל במקרים רבים אף אחד לא השפיע על אף אחד, אלא מצאו זיקה משותפת, מצאו עניין משותף. הם היו אומרים שמחפשי אמת נפגשים על האמת, והשאלה מי השפיע על מי היא לא שאלה מעניינת. יכול להיות גם במקרה של פיקו, הבחור הזה מתוך נפשו דיבר על כבוד האדם וחירותו, ואחר כך הוא מצא לזה סימוכין בקבלה. יכול להיות, הוא אומר שהוא לוקח את זה מהקבלה, אבל מעבר לזה, מיכה, תגיד כבר מה שאפלטון אמר, כן? שאין בכלל למידה. אני רק נזכר. אין שום למידה בעולם, בסדר? אפשר גם להגיד את זה. אבל בוא נגיד,
בתוך מה שאנחנו יכולים לשפוט, לפחות גם מה שאנשים אומרים שהם מושפעים מהם, זה, זה כן קשור למה שאנחנו קוראים היסטוריה אינטלקטואלית, כאילו, איך חברים אינטלקטואלים השפיעו זה על זה, בין אם דרך ספרים, בין אם דרך מפגשים ולימוד. אבל אין ספק שפיקו היה חצוף, כמו שאמרתי קודם, ולכן הקבלה אולי מצאה חן בעיניו. וזה עזר לו, כן, גם כשלך נגיד יש איזו אינטואיציה על משהו, ואז אתה קורא משהו, זה עוזר לך לפתח את הרעיון, אוקיי? אוקיי, אז אמרנו שפיקו נגד ימי הביניים וכולי. אה, נדלג. אני רוצה לקרוא איתכם שני עמודים מתוך הנאום, אוקיי? ואני לא יודע אם כבר היום, טוב, אולי עוד היום נספיק לראות את השורשים הקבליים של זה באיזשהו מובן. אוקיי. אז יש תרגום של הנאום בעברית עם מהדורה שהקדים למבוא משה אידל, כן, אולי בכיר חוקרי הקבלה היום, אוקיי? ושם הוא גם מדבר על הקשר בין הנאום לקבלה. אז אלה שני עמודים שבחרתי שהם מאוד מאוד משמעותיים למה שאנחנו מדברים עליהם עד עכשיו. אי לכך, קבע לבסוף יוצר הכל, אחרי שהוא מתאר את כל בריאת העולם, הטוב והמיטיב, שאותו יצור, כלומר אנחנו מדברים עכשיו על האדם, שלא היה אפשר להעניק לו דבר שיהיה ייחודי לו ורק לו, כי העולם כבר היה מלא ביצורים מאוד מאוד מיוחדים, כמו הציפורים, החרקים, החיות, המלאכים, השדים, יהיה שותף לכל מה שניתן לכל יצור ויצור כמענק מיוחד לו. אז פה יש לנו את העניין הזה של מיקרוקוסמוס, שאדם שותף, או יש, האדם הוא עולם קטן, כן? יש בו כל מה שיש בכל אחד מהיצורים. זה רעיון מאוד מאוד עתיק, הוא גם נמצא בחז"ל, הוא גם נמצא כמובן אצל היוונים. לכן הוא נטל את האדם, אותה מלאכה לא מוגדרת, והציבו במרכז התבל, וכך דיבר עליו. לא מושב מוגדר, גם לא חזות מסוימת, ויש מיוחד העניקו לך הו האדם, למען תוכל להשיג כל דבר אשר בו חפצת בתודעתך, ברצונך וברגשותיך. וכך הדבר הזה שלך יהיה. טבעם המוגדר מראש של היצורים האחרים תחום בתוך גבולותיהם של חוקים שאני קבעתי, סליחה, פשוט הסריקה לא הייתה משהו, ואילו אתה, שלא תיאלץ להיות נתון בתוך שום סייג לפי בחירתך, והלא בחירה זו נתתיך. כן, אז אלוהים כאילו נואם נאום לאדם, הוא אומר לו, תשמע, לא יהיה לך צורה מסוימת אחת, אתה תהיה חופשי ללא שום סייג לבחור באיזה רמה של העולם תרצה לחיות. ברמה של הבהמות, ברמה של החרקים, ברמה של המלאכים, ברמה של השרפים, ברמה של הכרובים, ברמה האלוהית, ברמה מעבר לאלוהית, או מתחת. אתה תבחר איפה תהיה. תקבע אתה עצמך, כן? מכירים את הביטוי הזה, self-made man, האמריקאי? זה ממש זה. תקבע אתה עצמך את מהות טבעך כמרכז העולם. ונתתיך, למען תוכל לראות סביבך ביתר נוחות מה מצוי בעולם. לא עשינו לך שמימי וגם לא ארצי, לא בין תמותה וגם לא בין על מוות. כדי שאתה, שהנך, אם אפשר להגדיר את זה כך, בעל תואר כבוד של יוצר עצמך וצר צורתך שלך. תראו את זה כמה פתוס. אתה תיצור את עצמך בצורה בה תבחר, תוכל להידרדר לצורות התחתונות, צורות הפרק, גם תוכל על פי החלטתך להיוולד מחדש בצורות העליונות שהן אלוהיות. רגע. הו נדיבותו העילאית של אלוהינו אבינו, הו אושרי העילאי והפלאי של האדם, אשר ניתן לו מה שליבו חושק ולהיות מה שהוא חפץ להיות. יצורי הפלא מושכים מרחם אימם עם לידתם את כל מה שיהיה רכושם עלי אדמות. זאת אומרת, אנחנו מושכים מאימא, כן, או יצורים יוצרים, את כל המטען הגנטי שאי פעם יהיה להם. אם תבוני יהיה, והאדם, לעומת זאת, כן, לעומת זאת, האדם, אם הוא יהיה תבוני, הוא יתעלה עד להיות לבעל חיים שמימי. זאת אומרת, האדם הוא יצור היחיד
שיכול לעלות מעבר לפוטנציאל המולד שלו. ככה אלוהים ברא אותו, שהוא לא רק סוחב את המטען הגנטי שלו, אלא יש לו חופש פנימי להתעלות ולממש לעשות מטמורפוזות לחיות שמימיות. כמובן שהוא רומז כאן או יודע את המיתוס על חנוך, כן, שהוא מיתוס קבלי מאוד מאוד חשוב. כן, אתם זוכרים את חנוך שהתהלך האלוהים, עם האלוהים, ואלוהים לקח אותו, ומתוך זה, כן, נוצרת ספרות חנוך שלמה בימי הביניים, סליחה, בימי בית שני, על חנוך שמתהלך בעולמות העליונים, ואחר כך המקובלים זיהו אותו עם מטטרון. מטטרון זה בעצם זה המלאך בעל 4 אותיות, כן? טטרוס, כן? שבעצם המקובלים קיבלו את הקונספט שאדם יכול להפוך להיות מלאך, אבל זה אחרי מיתתו, כן? אז איפה הייתי? אוקיי, ואם יקרה והאדם לא יסתפק בגורלו של אחד מכל אלה, ויתרכז כל כולו במוקד אחדותו הייחודית פנימה, פה יש הערה, כן, מאוד מאוד חשובה. אם הוא לא מסתפק אפילו בלהיות מלאך, אלא הוא מתמקד כל כולו במוקד אחדותו הייחודית פנימה. נדבר על זה קצת יותר במפגש הבא, שזה העניין הזה של הנשיקה המיסטית. אזי הוא יהיה לרוח אחת עם האלוהים. פה אנחנו ממש מדברים על איזשהו איחוד מלא עם האלוהות, ובעלתת הבדידות של האב השולט על כל היצירה כולה, אף הוא, האדם העליון על כל היצורים יהיה. מי איפה לא יעריץ את הזיקית הזו שלה. איזה נאום יפה, נכון? תשמעו, הוא יודע לדבר. אתם רואים כמה פתוס יש לו, איזה הערצת האדם. כן, ההרצה של בעצם ההומניזם. על זה אנחנו מדברים, כשאנחנו מדברים על ההומניזם, אנחנו מדברים על זה, הערצת האדם בתור יצור שיכול להגיע לפסגות מטורפות. בעקבות הנאום הזה, כן, בעצם יכנו, כן, הביטויים בלטינית זה מגוס, כן, האדם שהוא בעל הכוחות המאגיים, שיכול לעשות בכוחותיו כל דבר. אם יכנו נגיד את מיכאלנג'לו כמאגוס, כן, האדם האלוהי, כן, הוא אדם אלוהי בכל המובנים, הוא יוצר יצירות אלוהיות, הוא יודע את כל הידיעות כולם, וכולי וכולי. זה האיש הרנסנסי, זה האיש הרנסנסי. אז אתם שואלים, אומרים, וואי, זה נאום ממש יפה, ממש מרשים, והלוואי איך אומרים, המקצועות ההומניים לא יקרסו. מה נוצר, מה נותר מההומניזם היום? אבל מה הקשר למקובלים? מה הקשר לקבלה? איך זה קשור? אוקיי? אז למרות שהבטחתי שנסיים ב9, אני לא אעמוד היום בהבטחתי, ואני בכל זאת אקרא איתכם עוד... אני אקרא, טוב, לקרוא את הכל זה כבר ייקח הרבה זמן. אני אקרא קצת, ונדבר על זה עוד במפגש הבא. בסדר? אחד המקורות המשמעותיים ביותר לעניין הזה של הדינמיות של האדם, שהוא יכול לעלות ולרדת כפי יכולתו, זה, ככה הצביעו על זה החוקרים, גורשום שלום, משה אידל ואחרים, על המקור הזה, שהוא פירוש ספר יצירה המיוחס לרייבד. אם אתם זוכרים, אמרתי שהרייבד הוא אבי רבי יצחק סגי נאור, ורבי יצחק סגי נאור הוא הראשון שכתב ספר קבלה. בצורה מוטעית ייחסו פירוש של רבי יוסף הארוך, ככה הוא נקרא, לרייבד, אוקיי? אז באופן מסורתי, אם נגיד תיקחו ספר יצירה, כתוב שם פירוש הרייבד, זה לא פירוש הרייבד, זה פירוש רבי יוסף הארוך. בכל מקרה, את התרגום הזה, רבו של פיקו תרגם לו ולימד אותו. ככה כתוב במפורש.
זה פירוש מאוד מאוד ארוך לספר יצירה, ואחד הביטויים הכי משמעותיים שם זה בני חלוף. הוא אומר שמה שכולנו בני חלוף. מה זה אומר שכולנו בני חלוף? כולנו מתגלגלים מדבר לדבר, מדרגה לדרגה, מעולם לעולם. גם אנחנו, אבל גם החיות. אוקיי? כל היצורים בעולם כל הזמן עסוקים בגלגול ממקום למקום, והאדם כמובן תכליתו מצד אחד להעלות אחרים, מצד שני בעצמו להעלות מעלה. אז פה הוא מדבר על סוד הגלגול. ידוע הוא שכל מאכל מתגלגל לפי אוכלו, כמו המאכל הנאכל לבהמה, הראוי ממנה להוויה, יהיה בהמה. והראוי ממנו לשרצים, יהיה ממנו פרש, כלומר הכוונה הפרשות או צואה. זאת אומרת, בהמה שאוכלת מאכל שראוי לבהמה, נגיד היא אוכלת עשב, אז החלק מתוך העשב שראוי להתעלות, יהפוך להיות בהמה. הוא הופך להיות הפולקה שלה או הבשר שלה. החלק מתוך העשב שראוי לו לרדת, יהיה ההפרשות שלה, והשרצים יאכלו אותה. כלומר, כל דבר עולה ויורד בהתאם לרמה הרוחנית שלו. תכף תראו עוד דוגמאות, תבינו את זה יותר. והראוי לאדם במאכל האדם, יחזור לאדם, כן? כשאני אוכל תפוח, ובתוך התפוח הזה יש ניצוצות, ניצוצות זה לא מילה שהוא משתמש, אני כבר משתמש בביטויים של הארי, אבל פה הוא קורא לזה החלק הראוי, לא משנה, נגיד, יש שם ניצוצות אנושיים, ניצוצות של נשמות אנושיות, החלק הזה מן התפוח יספק בי. החלק מן התפוח שיש בו ניצוצות של יצורים נחותים יותר, הם יהפכו להיות ההפרשות שלי, ובעצם יזינו חלקים נמוכים יותר. אז התפוח מצד אחד מתעלה, מצד אחד יורד, אוקיי? וכן בחיה ובעוף ובבהמה ובדגים ושקצים וכל רמס אשר תרמוס האדם. מכאן אתה למד שכל דומם, צומח וחי הוא מדבר, זה ארבעת המדרגות שיש, כן? דומם, כן? אבני, צומח, כל מה שצומח, חי זה כבר חיות, הוא מדבר זה אדם. כולם עוברים בדין בני חלוף, לעלייה ולירידה, והכל במשפט אמת, על פי השם יחנו ועל פי השם ייסעו. יש לקטע הזה המשך, אבל אני לא רוצה כרגע לקרוא הכל, כי אני אצטרך לעשות את זה מהר מדי. אבל אני אחזור לזה במפגש הבא. אבל הנקודה המשמעותית והמעניינת כאן, זה שפיקו למד מהמקובלים, דרך הרב שלו, רבי יוחנן אלמינו, שלמעשה האדם הוא לא יצור סטטי בכלל. למעשה, על פי הקבלה, כל היצורים הם לא סטטיים. אבל מתוך זה בחר פיקו, וזה, אגב, מיכה, מתקשר למה שאתה אומר, זה לא אימוץ אה, תמים, אלא זה אימוץ מאוד מאוד סלקטיבי. מתוך זה בחר פיקו את האדם בלבד, אוקיי? והוא דיבר על זה שהאדם יכול לעלות ולרדת על פי מעשיו. בעוד שהמקובלים מדברים על גלגולים, כלומר, אני חטאתי, אכלתי דברים לא נכונים, לא קיימתי מצוות וכולי, אני אתגלגל לדברים נמוכים יותר, פיקו בחר לדבר על מסכת חייו של האדם, שהוא יכול לרדת עוד בחייו מטה-מטה, שכמובן המקובלים לא יסתרו את זה, אבל זה לא הנקודה. והוא יכול לעלות מעלה-מעלה בעזרת מעשיו. ואת הדיבורים על אכילה, הוא המיר במעשים, או יותר נכון, למידה. תלמד דברים טובים, הם יעלו אותך. תלמד דברים רוחניים, הם ירוממו אותך. תלמד דברים נמוכים, הם יורידו אותך לדרגת בהמות. הכל תלוי בך באיזה מאכל, לא תפוח, אלא באיזה מאכל אינטלקטואלי אתה תכניס לגופך. אז יש כאן השפעה מאוד מאוד מעניינת. הוא לוקח, זה באמת רק נקודה אחת, אני מדבר, כן, על מאות תזות שיש לפיקו על הקבלה, אבל הנקודה אולי הליבית, הנקודת הלב
המשמעותית ביותר של הנאום הזה זה הדינמיות של האדם. ואת הדינמיות של האדם הוא שואב מהמקובלים, והוא ממיר את אכילת התפוח, כן, באכילה אינטלקטואלית ועלייה וירידה רוחנית בסולם. האדם כל הזמן נמצא בסולם, אוקיי? נסיים את המפגש הזה, זה מה שנקרא תם ולא נשלם, כי יש עוד הרבה מה לדבר על זה, עם הדברים המוכרים של הרב קוק. גם הרב קוק בעצם הוא איש רנסנס, באיזשהו מובן, כן? בהרבה מובנים. אבל גם הוא מדבר, נכון? אם תרצה בן אדם, מסתכל באור השכינה, יסתכל בעדן החיים השלמים, הרוחניים והחומריים שנגד עיני בשרך ונגד עיני רוחך, התבונן בפלאי היצירה, בחיי האלוהות שלהם, וכולי וכולי. דע את עצמך ואת עולמך, דע את הגיוני הלב שלך ושל כל הוגה וחושב. מצא את מקור החיים שבקרבך, או שממעלך, או שמסביבך, את פאר הדורות החיים, שאתה, פארי הדרות החיים שאתה שרוי בתוכם. האהבה שבקרבך, עלה אותה לשורש עוזה, ועדנה תפארתה. הרחיבה לכל שרפותיה, לכל אשר נשמת חי העולמים, אשר רק ריצוץ המקום של ההגה גורם מיעוט זוהרו. הבט על האורות בתוכיותם, אל יבלעו נשמתך השמות, המילים, הניבים, האותיות. הם מסורים בידך, והיא אתה מסור בידיהם. עלה למעלה עלה, כי כוח עז לך, יש לך כנפי רוח, כנפי נשירים אבירים, כן, כנפי מלאכים. אל תכחש בם, פן יכחשו לך. כן? אם לא תדרוש אותם, כן, אתה תיפול. מה אתה? אז הרציונל הזה, שגם הרב קוק ידע לעשות לו זום אאוט ולבטא אותו מאוד מאוד יפה, אני חושב שזה מה שהיה גם לפיקו, שידע לעשות זום אאוט לקבלה, לקחת ממנה איזשהו מושג מאוד מאוד, בוא נגיד, איזוטרי, של איזה מאכל אתה אוכל, ואם תברך ותאכל בכוונה. הוא אומר, עזוב אותך, אם אתה אוכל פולקה או לא פולקה, איזה ספר אתה פותח, אוקיי? לאיזה אוריינטציה יש לך, כמו שהרב קוק אומר, על מה אתה מביט, על מה אתה מסתכל, אתה מסתכל בתוכיות החיים או לא, וזה מה שיעלה אותך, וזה מה שיוריד אותך, וזה הכל תלוי בך, ולא תלוי בחסד האל, ולא תלוי בישו, ולא תלוי בשום דבר. וזו נקודה רנסנסית מובהקת, עם השפעה דרמטית ביותר על אירופה. עד כאן להיום, אני ממש אשמח הדבר, להערות, שאלות וכל דבר שתרצו הדבר, שתמצאו נכון. הדבר המכריע הוא התגלית שלהם שהאדם יכול להתפתח, שהאדם יכול להתפתח, שיש התפתחות רוחנית, והאדם יכול להתפתח ויכול גם שלא להתפתח. נכון, וזה הדבר שמחבר אותם, וזאת נכון, החוויה המיסטית. נכון, נכון מאוד. ואת החופש הזה, את חופש הסולם הזה, הוא שואב מהקבלה. אוקיי. תודה רבה, מיכה. עוד הערות? לאה, מה את אומרת? יש כאן את התפיסה של הרוחניות שיש בדברים, נכון, במאכלים, בכל דבר. כל דבר יש איתו את האנרגיה שלו, ואנחנו אוכלים את הרוחניות הזאת כשאנחנו אוכלים דברים לגמרי גשמיים. נכון מאוד. לקורדוברו יש קטע נורא יפה על השפעת המאכלים. נכון, זה קטע מאוד מאוד יסודי, גם דובר, גם אחר כך הארי, אבל מבחינת פיקו, הוא ידבר באמת על הרוחניות, על חוקי הרוחניות הטבעית, חוקי הרוחניות הטבעית. שכל דבר יש לו רוחניות, וצריך לדעת לעבוד עם זה. יש כאלה שעובדים עם הרוחניות הזאת בצורה רעה, וזה המאגיה השחורה, וזה של המכשפות וכל זה. אבל אפשר גם לעבוד עם זה בצורה חיובית, וזה המאגיה הלבנה, שהפסגה שלה זה השמות הקבליים. אבי, רצית לומר משהו? יישר כוח. תודה רבה. תודה. אז תודה רבה לכולם.